פנטרה, לא? בתומאסו פנטרה אתה מדבר? סביבות 200,000 שקל עוד פעם. תדע לך פעם שעברה היה יותר מפנטרה, כולל גם את הקלאסי החסות. מה הזמנים של זה? זה הזמנים טובים. מי 4x4? GT? מה פתאום? יש לה אחיזה מדהימה והוא נהג בן זונה. הוא עושה זמנים טובים. זה זמנים טובים. 159, הכי סתם גדולה. לא, נוסף טוב. זאתי, זה, ה-159 הלבנה, נוהגת כאן ליגה. מי זה הנהג הזה? אבל הוא טוב. מומי היה פה. מי? מומי ראיתי אותו. כבר שחקת אותך. צדק, חזרת מהר. גם חצי, זה... הוא רצה לשלם על הכל, הוא צריך להריב איתו במכולת. זה שביום שאתה מנהים? שנסעתי איתו.